זהו סרטון הדרכה איך לנקות את המברשת של דגם JV71 שהוא נסתם בתדירות גבוהה. קודם כל את המיכל של ההשפעה אנחנו פותחים, חצי סיבוב הוא נפתח, כך אפשר לרוקן את המיכל עצמו. מסננת חצי סיבוב כלפי צד שמאל, היא נשלפת, אפשר גם כן לנקות אותה, אפשר לשטוף אותה, לייבש אותה טוב טוב. יש לה מברשת נטייה שהלכלוך מצטבר פה, אתם יכולים לראות שהוא סתום, אני תכף אראה לכם איך זה נפתח, שהוא נסתם. אני רוצה להראות לכם איך אני מפרק את הגלגלת הזאת כדי להגיע לכל הצנרת של כל השואב, שבדרך כלל היא נסתמת בתדירות גבוהה. יש לכם פה את הלחצן שלוחצים עליו והפלסטיק האפור משתחרר, הנעילה של הגלגלת, והגלגלת פשוט נשלפת החוצה. אתם יכולים גם לנקות אותה עם כל הלכלוך שאתם רואים, וזה מה שקורה לשואב בדרך כלל שלא מנקים אותו, את כל הגלגלת, את כל הצנרת שלה. אתם יכולים לראות את כל הכמות של הלכלוך, שזה מה שגורם לשואב לא לשאוב כמו שצריך ולזרוק לכלוך החוצה. ממליץ לכם להשתמש באביזר דק וארוך כדי לגשת לכל הצנרת הזאת מבפנים. אני מראה לכם, אתם יכולים לראות במה אני משתמש, זה ברזל דק וארוך. ברגע שאני מכניס את הברזל אני מרגיש את הסתימה. אוקיי? ברגע שאני נכנס לבפנים אתם יכולים לראות איך אני משחרר את כל הלכלוך. אתם יכולים לראות מה יוצא מבפנים. ברגע שאתם מנקים את הכל אתם תרגישו שהוא נקי, תחברו את הכל מההתחלה ואתם תראו שהשואב יעבוד לכם הרבה הרבה יותר טוב. אתם מחזירים את המברשת למקום שלה, את הנעילה היא פשוט ננעלת בלחיצה. אוקיי, שמעתם קליק, זה ננעל. אתם מחזירים את המסננת. אתם יכולים לראות שיש לכם פה ציור של מנעול פתוח. עד שהוא נכנס, חצי סיבוב לצד ימין, הוא ננעל. מחזירים את הפח, את המיכל אשפה, גם כן חצי סיבוב הוא ננעל, ואפשר להרכיב את השואב כמו שצריך ולשאוב בצורה נקייה.